חשוב להגיע לכנס הזה מהסיבה שהוא מדבר בעצם על יזמות ועל עיצוב, וזה המקום שממנו אני מחפש להתעסק באוכל, במקום של עיצוב, במקום של אסתטיקה, במקום של אומנות, ולכן אני כאן. אני למדתי עיצוב תעשייתי בבצלאל, הרגע סיימתי. גם אני סיימתי עכשיו עיצוב תעשייתי בבצלאל, בתוכנית המשולבת של מדעי המחשב עם העברית. אני מעצב גרפי, הגעתי לכנס לשמוע על דרכים באמת לפתח את העסק שיהיה עצמאי בצורה הרבה יותר מקצועית, למנף בעצם את הכישרון שלי למשהו יותר עסקי. ממרכז לתעסוקה לאקדמיים וסטודנטים של הרשות העירונית לתעסוקה, שיזמו את הכינוס הראשון הזה מסוגו. היום יש לנו המון הרצאות ופאנלים. הרשות העירונית לתעסוקה מובילה את הכנס הזה. יש לנו שותפים נאמנים לאורך כל הדרך כמו מתי ירושלים, אבל בהחלט בית ספר בצלאל ורוח חדשה חברו למיזם הזה. אז אני המרצה הפותחת בכנס, אני מרצה על יתרון תחרותי למעצבים ויצירת ערך במיזמים בתחום העיצוב. אני הבעלים של Biz Made Design, שזו חברה שנותנת שירותי חונכות למעצבים, שירותי חונכות עסקית. אנחנו מחברים בעצם בין עולם העיצוב לעולם היזמות, החדשנות והעסקים. אני מייצגת את עיריית ירושלים, את הרשות העירונית לתעסוקה, ויזמנו את זה מפני שאנחנו מצויים בכל מה שכרוך בקשיים, באתגרים, כמו שהצעירים היום אומרים, למצוא עבודה. ומאוד חשוב לנו העולם היצירתי. ירושלים היא עיר שיש בה את הכי הרבה מוסדות לאמנות בארץ, במרוכז. יש למעלה מ-40 אלף סטודנטים בירושלים בכלל. ומאוד מאוד חשוב לנו לסייע, לחפש פתרונות יצירתיים לסטודנטים ולאומנים בירושלים. כולם יודעים שבירושלים יש סצנה צעירה שהולכת וצומחת ויצירתית. ואחד מהיעדים של ראש העיר זה המעמד היצירתי ולהפוך את ירושלים לעיר יצירתית. יש לנו פה את בצלאל ויש לנו מוסדות השכלה והעיר מעודדת רוחניות ויצירה. אנחנו צריכים בסוף לראות איך כל אותם סטודנטים וכל אותם צעירים גם מצליחים להתפרנס בעיר. ובתחום הזה, כמו שאנחנו יודעים, הפרנסה היא קשה. אז אנחנו מנסים פה להציע להם כל מיני שירותים. שירותים של איך בונים עסק ויזמות, ואיך מזהים הזדמנויות, ורישות ביניהם כדי למקסם את היכולת ההסתכרות שלהם, ולייצר איזושהי קהילה כזאת בתוך ירושלים. ואנחנו חשבנו על איזה דרך לתת לצעירים, האומנים, פתרונות כאלה שהם יוכלו לשאר בירושלים ולעבוד אפילו בניו יורק ובכל העולם ובסין ואיפה שהם רוצים. לקחנו את מיטב המרצים, מיטב המוחות בתחום שמשלבים בין יזמות ויצירה, והם ייתנו את הפתרונות. ראש העיר רואה את אוכלוסיית, אחת מאוכלוסיות היעד בעיר, את אוכלוסיית הסטודנטים והאקדמיים שהוא רוצה להשאיר אותם, להשאיר את החבר'ה האלה בכל מחיר בירושלים. אולי אנחנו יותר מדי נלחמים על זה וזה כבר לא הולך? לצערי אסור להרים ידיים, כי למרות שהנתונים הם עגומים, מפה יוצאים לכל רחבי הארץ ובטח לגוש דן הרבה מאוד בוגרי בצלאל ובתי ספר במגמות של אומנות וצילום וכו'. ולמה הם לא נשארים בעיר? לדעתי הבעיה מספר אחד היא תעסוקה. ראש העיר חושב שהנושא של המעמד היצירתי חייב להיות נושא שהעיר תטפח אותו ותשקיע בו. יכול להיות שצריך לעשות הרבה מאוד מאמצים ביצירת מקורות תעסוקה בעיר כדי להשאיר אותם בעיר. מה הקשר של מתי לאירוע הזה? מתי ירושלים עוסק בעצם בכל מה שקשור בפיתוח יזמות עסקית ועוזר לאנשים בעיר הזאת למצוא את מקומם בעולם התעסוקה באמצעות הקמת עסק עצמאי. התיזמות עסקית הופכת להיות אלטרנטיבה יותר ויותר ריאלית לכל מה שקשור בעולם התעסוקה, ובעיקר כשמדובר בתחום של עיצוב שהרבה מאוד מהאנשים לא בעצם מוצאים את מקומם כשכירים אלא צריכים לעבוד באופן עצמאי. ספרי לנו קצת על טולבוקס. טולבוקס זו תוכנית ההצעה למעצבים שעוזרת להם לפתוח את העסק בירושלים. אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שהרבה מעצבים כשהם מסיימים ללמוד יוצאים עם כלים של עיצוב, הם יודעים לעצב מדהים, אבל הם לא יודעים לפתוח עסק, הם לא יודעים לעבוד עם לקוחות, לעשות חוזים, לפתח את החלומות שלהם. ושם אנחנו נכנסים בתוכנית של 5 חודשים של ליווי עסקי ומקצועי, חיבור ללקוחות. יש עסק בתחום הזה שמתי עזר לו להתפתח, להתקיים כאן בירושלים? דוגמה אחת, יש חבר'ה שהקימו עסק מדהים, שני בוגרים של בצלאל שהקימו עסק שנקרא טאצ'ווד. זה עסק שמייצר מין לוחות כאלה שהופכים אחר כך להיות למין פאזל תלת מימדי.
הם מעצבים אותם בעצמם, ואחר כך הם קנו מכונות לייזר לחיתוך העץ והכל, וכל הצעדים הראשונים וההתפתחות של זה נעשתה בליווי שלנו. הם היום עובדים באופן בינלאומי, מאוד מאוד מצליחים, אפילו מעסיקים גם אנשים, חבר'ה צעירים ונוער בסיכון, וזה הפך להיות מין סוג של עסק חברתי. מאוד מוצלחים, חבר'ה צעירים, וזה בדיוק סיפורי ההצלחה שאנחנו מצפים להם בעיר הזאת. יש לנו אנימטורית שעבדה כמה שנים אחרי הלימודים בתוך חברה, הייתה עובדת באמת 12 שעות ביום, וכל הזמן היא חלמה להקים את העסק שלה, אפילו להתחיל כפרילנסרית, והיא אף לא ידעה מה הצעד הראשון שהיא עושה. והיא באה, כשהיא עדיין עובדת במקום הזה, היא באה יום בשבוע לתוכנית שלנו. במהלך התוכנית היא קיבלה אומץ לעזוב את העבודה ולפתוח את העסק. כיום היא מרוויחה נהדר, היא עושה אנימציה לניקולודיון ועובדת עם הרבה חברות בחול.